ממשיכים לטובא זנגריה, הכפר הבדואי הזה הוא מוקד ידוע של פשיעה בגליל, ובמשטרה החליטו לאחרונה לפעול בכוחות גדולים בכל פעם שיש חשד למעשים פליליים. אבל לא תמיד הפעולות האלה אפקטיביות. משפחת מוסה למשל סבלה השבוע מביקור מאוד לא סימפטי של כחולי המדים, שכלל הפעלת כוח פיזי. לדבריהם, רק בתום האירוע הזה הודו במשטרה שבכלל מדובר בטעות. אביב עזוז עם הסיפור. זה סימן של הנשק. ככה דוקר אותי בראש של הנשק. ולמה? מה עשית? וואלה, היינו יושבים פה. אני והבת והבן והשכן שלנו. מסתכלים על הטלוויזיה. בתום שמענו בום! הספות, לפנים, עכשיו תראה את הספות. עם סכין. קרו עם סכין. כן, עם סכין. בוא נראה. זה כבר הפך לעניין שבשגרה. כל הדברים שהיו פה נשברו. לאחר כל אירוע פלילי בכפר הבדואי טובא זנגריה, פושטים כוחות מיוחדים של משטרת ישראל על בתי הכפר ומחפשים אמצעי לחימה, סמים ורכוש גנוב. נתן לי מכות פה על הגב, והילדה פה הכניסה אותנו לפה והיא סגר עלינו, ואחרי זה פתחו את הדלת במאבטח אצלהם. פתחו את הדלת, אנחנו צועקים, בוכים, אין אף אחד. הוא נותן לנו מכות, הבחור הזה. אמרתי, למה אתה נותן לנו מכות? למה? אני אישה בת 60, למה אתה נותן לי מכות? תשתקי, תשתקי, ככה עושה לי את זה, ככה, פה. לפני מספר ימים, לאחר קטטה המונית שפרצה בכפר, נכנסו שוטרים לביתו של מוחמד מוסה, ולטענת המשפחה היכו אותם והפכו את הבית, סתם כך, ללא סיבה. לא יודע, באו בלילה, ופתאום נכנסים לתוך הבית שלי. זה הבית שלי היחידי, את יכול לשאול את הילד הקטן עד הזקן. בחיים לא נכנסו משטרה אצלי לבית. תושבי הכפר מבחינתם טוענים שהמשטרה עצמה גורמת לכל המאומה ללא סיבה. צריך לעשות פה סדר. המשטרה לא יכולה לעשות סדר. למה? היא רק מכניסה את הכפר לבוץ. אנשים של הכפר, הם צריכים לפתור את הבעיה. ואם הם לא מצליחים לפתור את הבעיה, כבר אפשר לעלות עוד דרגה אחרת. אבל לבוא בכוח לכפר, אי אפשר לעשות את זה. אנחנו לא מפחדים מהמשטרה. האם יש כמה אנשים שעושים את הבלגן? אוקיי. היא לא מפנה אליהם, היא מפנה לאנשים אחרים. לא יודע למה הם עושים את זה, בשביל כאילו לבלבל, כאילו, יעני, לבלבל, איך שאומרים, לבלבל את האויב, או לעשות דרכים אחרים, בשביל כאילו עשינו חיפוש, או מצאנו, או מצאנו. לטענת בני המשפחה, לאחר שהתפזר רעשן של רימוני האלם בבית, נזכרו השוטרים לבדוק את זהות בני הבית, והופתעו לגלות שטעו בכתובת. ביקשו סליחה, והלכו. אנחנו נכנסנו בטעות אליכם. מי אומר? מישהו מהמשטרה. כאילו נכנסנו בטעות. בפרות גם הרביצו לאשתך? גם לאשתי וגם לבת. שילקחו את הבן שלי לשם, לבקשו את התעודת זהות שלו, אמרו זה בטעות. קיבלנו מקום, אתמול לא הייתי יכולה לקום. וואלה, לא הייתי יכולה לקום. כך או אחרת, בטובא זנגריה בטוחים כי המשטרה טועה ובגדול בניסיונות להשליט סדר בכפר, ואפשר לפתור את הסכסוכים בדרכים אחרות. אבל הם לא נותנים שום כבוד. אם אשכן מתנקמים, אז מה, איפה אנחנו חיים? אנחנו אך ורק את הבדואי פה, כולם בדואים. יעני, אין פה שגר פלחם או יש גזענות באנשים אחרים. לא, אז צריכים לחיות פה בצורה טובה. יש לנו ילדים, יש לנו את הכל. כן, בנושא הזה מצטרף אליי באולפן כתבנו אביב עזוז, ערב טוב. ערב טוב. התושבים מתלוננים על לא פחות ממחדל. נפתחה חקירה בעניין? לא, לא נפתחה חקירה בעניין, כי אף אחד לא התלונן על העניין הזה במחש. במשטרה בגדול מכחישים את הסיפור הזה. מה הם אומרים בתגובה? בתגובה, קודם כל הם מוסרים תגובה ארוכה מאוד ומנומקת. אנחנו היינו חייבים לתמצת אותה על הפעילות שנעשית בכפר לאורך כל השנה. אי אפשר להתעלם מהעובדה שיש שם אירועים פליליים חמורים מאוד. לגמרי. חמורים מאוד. אז בואו נקריא את התגובה ואז אנחנו נמשיך. בעקבות מספר אירועי הצתה וירי שאירו בטובא זנגריה, שחלקם כוונו גם לעבר השוטרים, פועלים כוחות המשטרה על מנת למנוע המשך סיכון ממשי לחיי התושבים ביישוב. אנו רואים בחומרה החזקה ושימוש בנשק לא חוקי ונמשיך לפעול למעצר פורעי החוק והבאתם לדין. במקרה של משפחת מוסה, אנו דוחים את הטענה לפי השוטרים טעו בזיהוי ועיקו בני משפחה. המתלוננים יוכלו לפנות למחלקה לחקירת שוטרים, לבדיקת טענותיהם. הם מכחישים את מעשיהם בכל אופן. מכחישים. משפחת מוסה כנראה לא תפנה למחש. מבחינתם הם רוצים לצאת לדבריהם מהטראומה שהם נמצאים בה, והם נראים בטראומה. כאילו, משהו קרה בבית הזה, זה אי אפשר להתעלם מהעניין הזה. ראינו את הרעיתים החתוכים, ראינו את כל הבלגן שהיה שם. תושבי הכפר בדרך כלל מחפשים את הכביסה המלוכלכת שלהם בתוך הכפר, הפעם לא.
כן, הבחור הצעיר מוניר שראינו בכתבה הזאת, הוא בעצם קיבל את פנינו ולא כל כך אהב את הנוכחות שלנו. הוא שאל מה אתם עושים, אמרתי לו זה כל האירועים הפליליים שקורים פה, אנחנו באנו לדווח, אומר תלכו מפה אתם השטפים של המשטרה. אמרתי לו, אתה יודע מה, אם יש לך בעיה עם המשטרה, בוא תעמוד מול המצלמה, תגיד את הדברים. והוא בא ואמר את הדברים, ודיברנו עם עוד אנשים, הם חושבים בדיוק כמו, אין הרבה הבדלים בין התושבים שם. מדובר פה בשינוי דפוס של המשטרה בעצם. לגמרי שינוי דפוס של המשטרה, אחרי כל אירוע פלילי בכפר, ולא חסרים, אנחנו מדי שבוע לפחות על אירוע אחד מדווחים פה, כוחות מיוחדים מכל הסוגים נכנסים, ימ"ר צפון, יס"מ, ימ"מ אפילו, ויש עוד כמה כוחות שלא מדברים עליהם, שהם לא תמיד של המשטרה, נכנסים לכפר הזה ומנסים להשליט סדר. זה לא פשוט, כי כמו שאמרתי קודם, התושבים לא פוחדים מהמשטרה. לטענתם המשטרה גם לא זאת שצריכה לעשות שם סדר, הם לא מסוגלים לעשות את זה. אבל באופן ברור אפשר להגיד שהכניסות האינטנסיביות של המשטרה לכפר מורידות את הפשע. אני לא בטוח. אם מסתכלים על הסטטיסטיקה, אנחנו עדיין ממשיכים בהרבה אירועים, המשטרה עובדת שם קשה, גם בכניסה לכפר, גם בתוך הכפר שצריך. התושבים, מבחינתם, לא אוהבים כל כך את הנוכחות של המשטרה. הם טוענים שאפשר לעשות כמו בדרום, לשתף פעולה עם השכים ועם הנכבדים ועם הזה, ולעשות סדר בצורה כזאת, כי בכוח הם לא יצליחו לעשות את זה. בכל אופן, יש למשטרה הרבה עבודה, אתה כמובן תמשיך לעקוב. תודה רבה לך, אביב הזוז. תודה לך.